כל השירי הקהילה הגיעו לקבל את פניו. אז כל השירי הקהילה היהודית בלוס אנג'לס, כל אחד עם האוטו שלו, אז בחזית של שדה התעופה היה שורה של איזה 20 רולס רויס וכל מיני מכוניות מהסוג הזה, שאני לא יודע אפילו לקרוא להם את השם. כל אחד יותר מנוצנצת מחברתה. כל אחד, עליי אני אך צדיק ראשו. כל אחד רוצה שהצדיק ייסע באוטו שלו, אז שטף אותו, כי רוצה, זאת לא הוא שטף, הפועלים שלו. טוב, הרב יוצא. וכשהוא יוצא, אתם יודעים, בשדה התעופה, המזוודות מגיעות כמה דקות אחרי שאתה יורד, כן? ואז המסוע כזה שם, אתה מחכה, מזה את המזוודה שלך ואתה מוציא. בקיצור, המזוודה של הרבנית, אחת, כנראה נתקעה, נשכחה, הסתובבה, מי שלקח אותה, לא יודע מה. בקיצור, הרב יוצא, הרבנית חכה למזוודה, וזה לא מגיע. ואז כל העשירים שם עומדים, ובאו לקבל את הרב. הרב אומר, אני מחכה לרבנית. אמרו לו, לא, אנחנו נשלם, מישהו ייקח אותה. אני נוסע איתה. והם כולם עשירים, ויש להם ביזנס, ויש להם כל אחד, את התתתה שלו, וזה. ואחרי רבע שעה בערך, אז כל אחד עושה ככה לעוזר, תגיד לרב ש... אז העוזר אומר לרב, הרב, אולי אנשים מחכים. הוא אומר, שיסעו, אין בעיה. אני אסע. איך הרב תסע? תסע עם המונית, ניקח פה מה הבעיה. מה, תסע עם מונית? יש לך כזה רכבי פאר? אני לא אשאיר את הרבנית פה. אני איתה, באתי איתה, אני נוסע איתה למלון, היא לא תבוא לבד. זה עיר זרה, היא לא מכירה את העיר, אני מחכה לה. כל העשירים, יכובדו, אני לא פוגע בהם, אני אמרתי, בקיצור, הרב חיכה, לקח עוד איזה 10 דקות, היא הרבה הגיעה עם המזוודה, והרב נסע וזה, אמר לי, זה השיעור הכי גדול בחיים שהם קיבלו. הוא אומר, פה, בלוס אנג'לס, כולם, ladies first, כן? כולם, זה, אשתו הולכת לידו, עדויית יהלומים ותכשיטים והמותגים הכי מפורסמים, אבל בחוץ זה כך, בבית, הלוואי שיתייחס אליה, הלוואי שיכבד אותה. הוא עסוק, הוא יושב איתה, הוא ילמד איתה, ידבר איתה, הוא יסתכל לה בעיניים. והתוצאה היא גל של גירושים ושל בגידות ושל... נפילות ושל הסתכלות על נשים אחרות. והרב לימד אותם שיעור מה זה כבוד לאישה. עכשיו, השיעור הזה לא היה שיעור כאילו מעושה, בוא נעשה פה של הצגת תכלית, איך צריך להתייחס לאישה. וזה היה היחס שלו, ככה קבוע, קבוע, זה היה היחס. ויש על זה סיפור. ששמעתי אותו רק בשבת האחרונה. זאת אומרת, יצא הספר העשירי לרב, אז זה כבר לא הספיק להיכנס לספר העשירי, להיכנס לספר ה-11. סיפור, שמעתי אותו, פעם הגיעה לרבנית, אישה, וסיפרה לה שהיא כבר נשואה, כמו 10 שנים, ואין להם ילדים. והרבנית הייתה מאוד... מצד אחד מאוד עוצמתית, לביאה, ממש. אני פעם זוכר, ראיתי אותה, הכי צועקת ראש הממשלה. ראיתי אותה. אמרת, נעים, אני ראש הממשלה. שרים נכנסים, אתה תפס אותם, כשאתה נכנס לרב, אני אגיד לך מה. מה שאתה צריך לעשות. אין, כלום, לא הייתה... מה? גיבורה גדולה. אבל אם מישהו היה בא עם צרה, לא משנה איזה שעה. הלב כזה... קיצור, באה לאישה, מספרת לה של 10 שנים. אבל היו כמה מקרים שהרבנית באה לרב, אתה חייב לברך! הרב, מה שאמרת? סיפורים מופלאים. אני מספר לכם כבר
צפים לי כמה סיפורים שאני מספר, שאני זוכר. אבל בקיצור, בסיפור הזה, אספר לכם, אז היא אמרה לה, חכי פה בסלון, אני הרב בחדר שלו, יושב, לומד, אני אקרא לו, יברך אותך. ואז טלפון צלצל, היא ניגשת למטבח, וזה טלפון, והרב יצא מהחדר שלו, הגיע לסלון, ראה את האישה, אמרה לה, מה קרה? אז היא סיפרה לו. אז הרב בירך אותה שתזכה לילדים וכו'. גמר לברך אותה, יוצא מהסלון, בדיוק הרבנית, גמרת את הטלפון, רואה את הרב, אומרת לו, היא לא הבינה מה שהרב פה בירך אותה, היא אומרת לו, הרב, האישה הזאת היא מסכנת, סיפרה את הסיפור מחדש, והרב עושה את עצמו כאילו, זה פעם ראשונה שהוא שומע, ואומרת לה, תברך אותה, שיהיה לה שנה ילדים. והרב מקשיב, וחוזר מברך אותה. אותה אישה סיפרה, אחרי חודש הייתה בהיריון, תאומים. גם לי פעם היה סיפור כזה, אבל סיפור אחר. יש איזה חבר שהוא רב בבקעת הירדן, הוא רב אחד, רב קיבוץ. כשהרב היה בטיפול נמרץ, הרב היה מורדם ומונשם, הוא התקשר אליי ואמר, תקשיב, הרב חיתן אותי, ואין ילדים. אמרת לו, אני שמעתי מהרב, שאמר כמה פעמים, כי כל מי שהוא חיתן אותם, יש להם ילדים. אמרו לי, אבל אני לא. הרב חיתן אותי ואין לי ילדים. עכשיו, היה פעם סיפור כזה, סיפר לי הרב שרם. הרב שרם הוא ראש ישיבה בתל אביב, נין ונכד לרב אבו פה, בבית אבו. הרב שרם יש לו ישיבה גדולה בתל אביב, הוא אומר, פעם הרב אליהו הגיע לישיבה, אביו היה אז ראש הישיבה, ואביו היה חברותה עם הרב. עכשיו, האביו סיפר שכשהם היו ילדים, נערים, אז הם היו לומדים יום שלם, ולא היה להם כסף לקנות אוכל. אז הוא אומר, היינו קונים ביצה אחת, חצי אני, חצי הרב אליהו, ולבן לכל אחד, וזה היינו כל היום, על זה היינו כאילו כל היום. כשאמא שלי התחתנה עם אבא שלי, היא סיפרה לי, וראיתי אותו פעם ראשונה, חשבתי שהוא היה כל כך רזה, אור על עצמות. חשבתי שאולי משהו לא בריא, שאלתי את אחותו, היא אמרה לי, לא, הכל בסדר. פשוט לא אכל. רוב ימיו הוא לא אכל. יותר ימים הוא ישן רעב מאשר ימים שהוא ישן שבע. אבל הוא תמיד היה שמח. תמיד היה שמח. מה שיש הוא היה שמח. בקיצור, אותו ראש ישיבה, קראו לו הרב אליהו שם, עליו השלום, אחרי שהרב נתן שיעור, אמר לו, הרב, אתה אמרת פעם שכל מי שחיתנת, זה? אמר לו, כן. אז הוא אומר, יש פה אחד בישיבה שחיתנת, אבל לא, אין לו ילדים. בוא תביא אותו. וזה ועמד כל הישיבה. הרב אמר לו, שנה הבאה יש לך בן. אבל כל הישיבה חיכתה לראות מה קרה. שנה הבאה נולד לו בן. בקיצור, אותו רב פה בצפון, אמר לי, תשמע, אני הרב חיתנתי ואין לי ילדים. והרב עכשיו בטיפול נמרץ, ומה יהיה? אמרת לו, אני אלך לרב, אני אגיד לו, אבל הוא לא שומע, הוא בטיפול מונשם, מורדם. באתי לרב, אמרת לו, פלוני אלמוני, חיתנת אותו, אין הילדים. הוא היה הרב מורדם. עושה לי ככה תנועה, אתה לא יודע אם זה עשה תנועה או זה לא עשה תנועה. אמרתי לבן אדם, תשמע כך וכך. הוא אומר, תעשה את טובה, תבקש אולי הרב לא שמע, עוד פעם. טוב, היה נעים, בן אדם בוחן, או ילדים, וזה. הלכתי שוב לרב. שוב הרב היה מודע. שוב אמרתי לו. ושוב הרב עושה תנועה, לדעתי, מבי, שמע או לא שמע. טוב, אחרי כעמים הראו את הרב, הרב התעורר, שוב באתי אליו. ואמרתי לו, הרב בירך אותו. ומה היה? שלישייה. ממש, שלישייה. הוא התקשר אליי אחר כך, אמר לי, הוא התקשר, אמרתי, מה, השלישייה? אמר לי, הרופאים אמרו לי לעשות דילול. אמרתי לו, הרב, אני מכיר כמה סיפורים שהרב לא הסכים בשום אופן שיעשו דילול. לא אחד, לא שניים. יש כמה סיפור, יש סיפור אחד, שמעתי אותו פעם יהודי, גר באילת. הוא סיפר את הסיפור הזה, סיפור מטורף. קוראים לו, אני זוכר, קובי. הוא היה עורך עיתון באילת. עיתון כמקומון כזה, יודע, חילוני לגמרי. הוא אומר, אני בחיים לא ראיתי עם הרבנים, מה הרבנים? הוא אומר, אז תשמע את הסיפור שלי. הוא אומר, אשתי הייתה בהיריון,
והיו לה שלישייה. ואמרו לנו, תקשיבו, חייבים לעשות דילול להוריד אחד מהתינוקות. ונסענו מאילת לאיכילוב, ובדרך עברנו בבנק, נכנסנו לבנק, והפקידה רואה את אשתי ככה מדוכדכת. וזה הרבה שנים לנו לילדים. ואז היא אומרת לי, למה את עצובה? אז היא אומרת, תקשיבי, יש לי שלישייה, ואנחנו צריכים לעשות כעת דילול, זאת אומרת, הפלה, להוריד ילד אחד או שניים. כי היא אומרת, מי אמר שזה בסדר? הרופאים אומרים, אולי לא בסדר, וזה, שאני איזה רב, אני לא מכירה שום רב. אומרת לה, הפקידה, אני מכירה את הרב אליהו, בוא נתקשר אליו, נשמע מה הוא אומר. טוב, הכל על הדלפק של הבנק, כן? תוך כדי מטור מאחורה. היא מתקשרת לרב, הרב עונה. היא אומרת לו, הרב, כך וכך. היא אומרת, תן לי את האישה ואת הבעל. אז היא נתנה לו את הבעל, והבעל מספר את הסיפור, הרב אומר, תקשיב. יש לך שלושה בנים. ואין צורך לעשות הפלה. כולם החזיקו מעמד עד סוף ההיריון. חבל. תשאיר אותם, אין שום צורך לזה. הרב, איפה תדע ששלושה בנים? אני לא יודע, הרופאים עוד לא יודעים. אז עוד לא היה כזה שכלול כמו היום של אולטרסאונד כול. אמרו לה, כן, יש שלושה בנים. טוב, תודה רבה, וזה, סיימנו את הפקידה. אני אמר לי, אשתי, תקשיבי, מה הרב הזה יודע? סתם אמר, הרבנים יפים יודעים, וזה. טוב, אנחנו הולכים לבית חולים, אשתי נרשמת לעשות את ההפלה, את הדילול, כבר מלבישים עוד את החלוק וזה, ועולה על המיטה, ואז היא אומרת לי, אולי הרב הזה צודק? מה נעשה? בוא נבדוק אם הוא צודק. בואו נחכה קצת, נראה, נוכל לבדוק. קיצור, היא אומרת להם, תעצרו, אני לא רוצה את הפלה. התלבשה, חזרה, נסענו לאילת, היה לנו איזה רופא, שאמרנו, בשלב כזה של היום אנחנו יכולים לדעת. מגיעים לרופא, אני אומר לו, תגידו, מה המין של הילדים? הוא אומר, אני אבדוק לך. טוב, הוא בודק, זה לא פשוט, אתה עושה אולטרסאונד אישה עם שלישייה, אז אתה רואה ידיים, רגליים, וזה ראשי. הוא אומר, חכו, זה לא פשוט, אני אנסה. הוא אומר, לקחנו מאיזה יותר מחצי שעה, בן, אחד בן. אנחנו במתח, אחרי 10 דקות, יש לכם 2 בנים. טוב, אחרי זה, יש לכם 3 בנים. איפה הרב הזה ידע? הוא אומר, ולכל אורך ההיריון, לכל אורך ההיריון, הרב ליווה אותנו. טלפון, חיזק אותנו, ובאמת, נתנו 3 ילדים, שלחת את התמונות שלהם. זה פשוט דבר פלא, פלא. יש עוד סיפור שאני מלווה אותו כבר 22 שנה. 22 שנה. הגיעה אישה אחת מקריית שמונה לרב, ו... נדמה לי, הייתה לי ילדה אחת, זה הרבה שנים לא היה להם ילדים, ולא, הרב הגיע לקריית שמונה, והיא באה אליו, הייתה בת 40 ומשהו, 45 אני חושב, ואמרה לו, הרב, אין לי ילדים. אז הוא אמר לה, למה באת רק עכשיו? אמרתי, ידעתי איך להגיע לך מקריית שמונה, זה יכול להיות, אתה יודע. אמרה לה, ואמרתי, יש לי רק ילדה אחת, ואני רוצה ילדים. אמרה לה, כמה את רוצה? היא אומרת לה, כמה שיותר. מזמן יותר. אמרה, את רוצה תאומים? לא, אני רוצה שלישייה. אני בירך אותה שיהיה לה שלישייה. חודש אחרי זה היא בהיריון שלישייה. בלי שום טיפול. בלי שום טיפול, שלישייה, פשוט שלישייה. היא שברת לה שלישייה. והיא מתקשרת אליי, מספרת לי, כשהיא בהיריון, תקשיב, הרב בירך אותי וזה, והרופאים אמרו לי, תעשי דילול. ואתה נדבר עם הרב, תראה לי עם הרב, אתה בשום אופן לדעת. אל תעשי, הכל בסדר. בקיצור, אבל הם כל פעם מלחיצים אותה, וכל פעם מתקשרת אליה, ואני כל פעם מתקשר לרב, הרב אומר, לא, זה שיר אותו דבר, לא עושים שום דילול. טוב, הגיעה הלידה, נולדו 3 ילדים כאלה מתוקים וחמודים, והייתי, זכיתי להיות סנדק של אחד מהם,
ובמצווה שלהם, ועכשיו הם גדולים, אני כל פעם פוגש אותם, הוא אומר, אני מהשלישייה שלי. אני פעם פגשתי רביעייה. כן, זה היה רביעייה. זה היה מישהו מגוש קטיף, אני זוכר אותם, הם הגיעו לבית כנסת של הרב. זה היו ארבעה בנים. הוא סיפר את הסיפור. הוא סיפר את הסיפור ש... שהם באו לרב, הרב אמר, אל תעשו דילול, הכל עליי. קיצור, מדוע ארבעה, ראיתי את כל הארבעה האלה, באו לראות הלכת תפילין אצל הפקס של הרב. רביעייה. גם פגשתי פעם מישהו, סיפר לי ש... סיפר לי... הוא סיפר לי שהייתה להם שלישייה, והרב אמר, אל תעשו דילול, והם הלכו ועשו כן דילול, ורצו להוריד אחד, וירדו כל השלושה. אמר לי, ומאז עד היום אשתי לא מצליחה להיכנס להיריון. אמר לי, תברך אותי ש... מהמחלה של אבא שלך, אמרת, תשמע, אני לא הרב אליהו, אני בן שלו. ברכתי אותו, אני מקווה שזה עבד, לא יודע. היה לי גם פעם סיפור מטורף, מטורף. אני זוכר את זה, את הסיפור הזה שמעתי אותו בחברון. היינו פעם שבת חיי שרה בחברון, ובאה לאישה אחת אחרי שיעור בצהריים, שם יש שם אוהל כזה, אוהל לברום אבינו. והיא אומרת לי, תשמע הרב, יש לי סיפור. אני צריכה שתעזור לי. מה קרה? היא סיפרה כך, היא אומרת לי, היו לי שני ילדים שלא היה להם, שלא זכו לפרי בטן. אמרו לי, איך אל הרב אליהו? איך, מה? אמרו לי, יש לו קבלת פני רבו בפסח ובסוכות בעיר העתיקה, תלכי לשם. ייצור, הגעתי לשם, חשבתי שאני אראה את הרב, וגוש אותו, הגעתי לשם, יש שם איזה 2,000 איש. לא יכולתי להתקרב, יש איזה מחסומים של משטרה, שאי אפשר להתקרב לרב וזה. ואני הגעתי מתל אביב. ואני עומד שם בקצה, ואני אומרת לו, רב, רב. הוא מרחוק רואה אותי, אמר לי, חכי. מה? ואני מנסה ככה לצעוק לו ממרחק של... אמר לי, בסדר, חכי. ולא יודע אם הוא שמע אותי בכלל, אבל הוא שלח לי שני תמרים. לא, הוא שלח לי... מה? לא, הספור, כאילו, שמעתי אותו נראה לי בגוף ראשון, אבל אני רוצה להיזכר כאילו מאיזה... כן? לא נראה לי שמעתי אותו כאילו. שלוש תמרים, לא זוכר. בקיצור, שלוש תמרים, שאני זוכר. לקחת את התמרים, כן, שלוש תמרים זה היה. נתתי לאחת מהבנות שלי תמר אחת, לשנת השניים. אחרי שנה לזה היה תאומים, לזה הייתה אחת. טוב, עברו כמה שנים. והתחתן עוד בן שלי, וגם לא כמה שנים לא היה להם ילדים. אמרתי, אני כבר מכירה את הפטנט. הגעתי לזה, לשם, אני עומד את שם, הרבה אנשים, אני עושה להם, הרב אומר לי, חכי. היה שם איזה חייל אחד, והרב נתן לו שני תמרים, והוא מגיע אליי, חוצה את כל הים סוף הזה, מגיע אליי, אמר לי, תראי, הרב שלח לך שני תמרים, אבל תראי, אני חייל, נמצא בגבול, וזה סכנה, וזה זה. אני תמר אחד, את תמר אחד. היא אומרת לו, לא, מה זה, היא יודעת מה זה תמר, כן? היא אומרת, לא, זה הרב שלח לי, תן לי את שני התמרים. הוא אמר, תראי, אני... הרב שלח לך כמוך. אחד אני, אחד את, קחי. לא, מה פתאום, הוא התעצבן עליי, התעצבנתי עליו, זה. אמר לי, אני לא שואל אותך, קחי תמר, אני לוקח תמר והולך. נתן לי תמר, לקח תמר והלך. התעצבנתי עליו, זרקתי את התמר, זרקתי עליו. התעצבנתי וכעסתי וזה. טוב, אמרו, בקיצור, לבן הזה אין ילדים. עד היום. אתה יכול לתת לי תמר אולי? לברך אותי. מה תגיד לבן אדם? מה תגיד לי, אמרת לה, תגיד לי, את... את תמיד ככה כועסת או זה היה חד פעמי? אמרתי, לא, זה רוחות חיי. אמרתי, תקשיבי,
מה את חושבת, הברכה זה התמר? או הברכה זה הרב? אם הרב היה יכול אותך בתורמים, והיית יכול תמר אחד, הבן שלך היה יכול תמר אחד, אז לא היה לו תורמים. הברכה זה התמר. הברכה זה הברכה. אז גם אם זה רק את התמר, הברכה קיימת. את צריכה להתגבר על הכעס שלך. אני אומר לך, תתגברי על הכעס, תתגברי על ה... זה קשה, אני יודע שזה קשה. מי שתרגל, זה קשה. אבל הגמרא אומרת, רתחנים חיים אינם חיים. תתגברי על הכעס, הברכה תבוא אלייך. אני... לא, היא לא חזרה אליי, לא יודע מה קרה. אם תחזור אליי פעם, תגיד לי, הרב, זה הצליח, זה... אז תכתבו גם אולי ספר. לא, זה לא ספר, זה... רק אני אומר, זה... זה... צריך לפעמים להיות כלי לברכה. צריך כלי לברכה, ו... אני מכיר, כמו שאני מכיר סיפורים על אנשים שהרב בירך אותם וזה הצליח, אני מכיר סיפורים על אלה שהרב בירך אותם וזה לא הצליח. והסיפורים האלה, אני לפעמים שואל, בודק, כאילו, למה זה לא הצליח? אני זוכר שפעם אחת מישהו בא לרב, ואמר לו, הרב, הבן שלי חולה וזה, תברך אותו, הרב תברך אותו. טוב, הוא הולך, אחרי שהוא חוזר, אומר, הרב, לך לרופא? אמר לו, בירכתי אותו, שיהיה בריא, חלס. אמר לו, אולי בכל פייך, טוב, תלך לרופא. אמר לי, הברכה לא תעזור לו. הוא לא מאמין. הוא לא מאמין בכך של ברכה. סיפרת לכם פעם את הסיפור על ה... על אופוקדנו בוא לברכה. בתמצית הסיפור, מי שלא שמע, אני לא מאמין שיש מי שלא שמע, אבל מי שלא שמע, אז אני חוזר עליו במהירות. זה סיפור שיש לו 100 חלקים. פשוט 100 חלקים. וכל פעם אני שומע עוד פרק נוסף. אפשר לכתוב ספר סיפורים על הרב רק על הסיפור הזה. זה סיפור שפעם הייתי בקריית טבעון, בשמחת בת השואבה. בדרך לשם מישהו מתקשר אליי ואומר לי, שהוא מספר לי סיפור, מספר לכם אותו במהירות, שהוא בא לרב לבקש ברכה לילדים אחרי כך וכך שנים. הרב אמר לו, לא אברך אותך, היום ראש חודש, במנחה, יעלה ויבוא, תכוון במילה ופוקדנו, ששם יפקוד את אשתך לילדים. אומר, יצאתי מהרב מאוחזר, רציתי לקבל ברכה, לא לקבל עצה. אבל עשיתי מה שהרב אמר, במנחה, כיוונתי וזה. ובאמת, חודש אחרי זה אשתי הייתה בהיריון, הכל היה בסדר. אחרי הלידה, אחרי כמה זמן, אשתי אומרת לי, לך עוד פעם לרב. שלא הייתי לנו בת, אמרת לה, אני מכיר את הפטנט. בקיצור, איך שאני יורד מהאוטו, נגיע לספרות בית השואבה, היה שם מישהו מצפת, יש לו חנות מחשבים, בכל בפלאם, אין תרם מחשבים, פגשתי אותו שם. אמרתי, רוצה לשמוע סיפור, שמעתי על הרב עכשיו, ברגע הזה, תספר, אני לא רוצה לשמוע סיפורים, מאז שאנחנו ילדים אוהבים לשמוע סיפורים. סיפרתי לו, הוא אומר לי, גם אתה יודע, גם אנחנו יש לנו בעיה, מה אתה אומר, זה יעזור? לא בטח יעזור. לא יודע מה אמרתי, אמרתי לו, בטח יעזור. טוב, ראש חודש, חול המועד, יש הרבה יעלה ויבוא. כל ברכת המזון, כל זה. אחרי החודש אני פוגש אותו פה ברחוב ירושלים, רץ אחריי, בום, חיבוק. מה קרה, אחי? אשתי בהיריון, עובד. חודש אחרי, אני זוכר, זה היה בחנוכה, הייתי בשיחה בראש פינה. שיחה, בסוף אמרו לי, הרב, תספר את הסיפור על הרב אליהו. סיפרת לנו סיפור על זה שני חלקיו. טוב, חודש אחרי זה מתקשרת על האישה, אמרת לי, הרב, זה עובד גם אצל נשים. אני בעלת תשובה, 9 שנים בלי ילדים, חיוונתי בראש חודש שבסוף חנוכה, ופוקדנו, ונפקדתי. ויש לסיפור הזה 100 המשכים. שאני זוכר פעם אחת היינו פה בראש השנה, בראש השנה שמענו שני סיפורים, ביום הראשון, ביום השני, וגם בצום גדליה, פגשתי מישהו, אומר, תשמע, הרופאים אמרו, אין לך שום סיכוי, עשיתי את ההצעה, אשתי נפקדה. ויש לי, יום אחד פגשתי איזה שר בממשלה, סיפר לי שזה עבד על אשתו.
יש לה הרבה סיפורים, איזה חבר כנסת אחד, פעם פגשתי אותו גם כן בחברון. אבל סיפר לי, זה עובד, פשוט עובד. איך זה עובד? כאילו, איך הסיפור עובד? למה שאני מספר לאדם את הסיפור, זה מתחיל לעבוד. מה, לפני כן הוא לא התפלל? מה זה הכלי הזה? אמונה שזה יכול לקרות. רוב הפעמים אנשים מתפללים וחושבים, אלוקים לא יקשיב לי. כשהוא שומע את הסיפור, הוא אומר, וואו, אלוקים גם מקשיב לאנשים כמוני, לא רק ל... וזה דבר מאוד משמעותי אצל הרב. ללמד, להעצים את האנשים, לא רק ל... אני הרב הצדיק הגדול, ואתה האדם הפשוט הקטן, ואני אברך אותך, ואתה תקבל שפע ממני, והכל יהיה בסדר, ושלום עליך. לא, ממש לא. הרב היה, כשהרב היה עושה פתיחת היכל, אנשים אומרים, הרב, תברך את ראובן, את שמעון, את החולה, את... הוא לא, תברכו אתם. תברכו אתם. הוא היה, אומר לאנשים לפעמים, סיפרה לי איזו אישה אחת, היה כנס של בניין שלם, אולם של 2,000 נשים. הוא אומר, תברכו אחת את השנייה. תתפללו אתם. אל תבואו אליי שאני אתפלל. אתם, אני אברך אתכם שהתפילה שלכם תשמע, אבל תתפללו אתם. תכירו את כוח התפילה שלכם, את כוח הברכה שלכם. פעם באה אליו אישה, סיפרה לי את זה. זאת אומרת, פעם באתי אליו, היה סיפור, סיפור ידוע, שגם אפשר לכתוב עליו ספר שלם. סיפור האתרוגים. במוצאי סוכות, הרבית הייתה עושה ריבה מהאתרוג שהרב בירך עליו, והייתה מחלקת לנשים עקרות, ואני מכיר לפחות 100 סיפורים של נשים שנפקדו מהאתרוג הזה. יש איזה מישהו אחד, סיפר לי, מכיר אותו, שהרב נתן לו 3 חתיכות של מהאתרוג לשני קלותיו, אמר לו הרב 2, אמר לו לא, לגדולה תן 1, 2 ולקטנה תן 1, וכמובן אחרי שנה לגדולה היו תאומות ולקטנה היה 1. הוא סיפר לי אותו, קוראים לו בבייוף, אני זוכר אותו. בקיצור, באה אליו אישה, אומרת לו הרב, אני רוצה 10 חתיכות מהאתרוג. אמר לה, למה 10? אמר לה, יש 10 נשים רווקות, נשואות, שאין להן עקרות, שאין להן ילדים, בנתניה, בסביבה. והרב צחק והיה מבסוט. ואמר לה, מה את רוצה? 10 חתיכות. אמר לה, לא. תקחי את האתרוג שבעלך מברך עליו, תעשי ממנו ריבה, תחלקי לנשים ותראי ברכה. היא אמרה לי, יצאתי מהרב מאוכזבת, עשיתי את האתרוג הקדוש. אבל עשיתי מה שהרב אמר, וזה עבד. היא אמרה לי, 9 מתוך 10 נשים נפקדו באותה שנה. זה כדי לדעת, להבין, שזה לא סיפור של הרב, זה סיפור שלנו. סיפור של כל אחד ואחד מאיתנו. רק מה, אנחנו, קל לנו לראות את זה, להגיד, וואו, הרב מחבת, וואו, הרב כדור, וואו, כל מיני סיפורים. אבל זה באמת אנחנו. זה באמת בתוכנו. אלא מה, קל לנו כאילו ללכת לרב. אני אשאר בעולם שלי, והוא הצדיק, יעשה לי את העבודה הרוחנית. וזה לא כך. זה כל אחד, כל אחת. יש את המקום הרוחני שלו, שלו, שלה, שצריך לעשות את העבודה. ובאמת, כשיהיה בית מקדש ונערו אליו כל הגויים, זה יהיה כשאנחנו כולנו נהיה כאן, שם. כשכל אחד מאיתנו יהיה כזה, אז זה יקרה. כשכל אחד יהיה במקום הזה, במקום הרוחני הזה, זה יקרה. אז כל הוויכוחים עם החמאס ייפלו. כל הוויכוחים עם החיזבאללה ייפלו. עם העולם ייפלו. כל העולם ידעו שפה זה שכינה שורה. כבר אנשים רואים שפה שכינה שורה. רואים את הברכה המיוחדת. אבל רואים את הברכה היום בצד הכלכלי, החקלאי, הטכנולוגי, הצבאי. בצד הרוחני לא תמיד רואים. אבל כשרואים, אני ראיתי במו עיניי. כשהם רואים, הם נופלים על הפנים שלהם. ובכן, הנוצרים, המוסלמים, הם פשוט מתפרקים. כשהם רואים עוצמה רוחנית, אף אחד לא יכול לעמוד. אף אחד. אף אחד לא מסוגל.
לא... שום אחת מהקליפות האלה. יש גם על זה סיפור. צריך לשמוע? זה סיפור ששמעתי מהרב. הוא סיפר, זה היה פעם פיגוע באיסטנבול. ונרגו שם, מוסלמים הרגו שם כמה יהודים בבית כנסת. והרב נסע להלוויה, היה אז הרב הראשי, וכמובן כי בליווי של המשטרה, ידעו שיש שם מוסלמים קנאים באיסטנבול, שסכנה להתעסק איתם. הוא אומר, הרב סיפר, היה רכב, לידו נסע מפקד משטרת איסטנבול, באוטו אחד, נוסעים, כדי לשמור עליו וזה. קיצור, נוסעים מפה לשם, הנהג נסע, עשה איזה, עבר דרך שכונה של מוסלמים, אומר, והם כנראה זיהו שהרב באוטו, אמר, שריקות, אומר, תוך כמה דקות, כל הרחוב התמלא מוסלמים, עם ג'לביות, עם זה. אומר, ואללה אכבר, צועקים וזה, האוטו לא יכול לזוז. אני מסתכל על ה... אומר הרב, אני מסתכל על ה... מפקד המשטרה לידי, הוא חיוור כמו סיד. אומר לו, הרב, אין פה מה לעשות. מה אני אעשה עכשיו, כאילו? אפשר לזוז, וצועקים וזה. אומר לו, יש לי, אתה רוצה לקחת את השכפ"ץ שלי? זה לא יעזור לך הרבה, אבל אולי, אבל לא. והרב, אני יושב באוטו, אתה לא יכול לזוז. בא, אתה נפתח שם ככה איזה קריאת ים סוף כזה, אנשים, השייח שלהם מגיע, פנים של רוצח, הוא אומר לי הרב. בא, פותח את דצף שאני יושב, אומר לי, צא. אני מסתכל עליו, אומר לו בערבית, מה, אתה יודע מאיפה אני מגיע עכשיו? מה, איפה? אומר, אני מגיע ממצווה. יש מצווה לנחם אבלים. הלכתי כעת לנחם את האבלים שיושבים שבעה. אומר, ואצלנו כתוב ששלוחי מצווה לא נזוקים לא בהליכתם ולא בחזרתם. אז הוא אומר לו, ודאי, לא לך שלום, לא באתי לעשות שום דבר רע, רק להגיד לך שלום. להזמין אותך שתבוא לבית שלי. בוא תתארח אצלי. אומר לו הרב, אצלנו כתוב, שאם אדם היה אצל אבלים, והוא הולך לאיזה בית, אז אותו בית שהוא הולך אליו, תבוא שם הקללה. זה לא טוב שאדם ילך. אדם הולך קודם כל למקום אחר, אחר כך הולך... לבית של ה... אדם ילך מהבית של האבלים, רק לבית של השונא שלו. אתה רוצה שאני אבוא אל הבית שלך? הוא אומר, כן, כן, גם אצלנו זה כתוב. אומר, השייח הזה, הוא אמר לו בהתחלה, אמר לו, בערבית, מן תחף מן אללה, לא תפחד מאלוקים, ודאי, אנחנו מפחדים מאלוקים, מה השאלה? בקיצור, אומר, השייח הולך אחורה שלוש צעדים, משתחווה. הוא סיפר הרב, אומר, כולם זזו אחורה. אנחנו עושים, כולם משתחווים. הוא אומר, יצאנו משם, אומר להם המפקד, לא האמנו שנצא מפה חיים. לא האמנתי, נצא מפה חיים. שתצלת אותנו. זה, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. זה המציאות שצריכה להיות לכולנו. כולנו צריכים להיות שם. אז גם הקליפות הכי גדולות מתקפלות.
כמה רשעים הכי גדולים, הם כמו פרעו, אומרים השם הצדיק. כולם. זה המציאות. ואנחנו צריכים כולנו להגיע למקום הזה. זה מקום, זה המדרגה הרוחנית שאנחנו צריכים להגיע. וזה... אני אסיים ואספר לכם איזה משפט ששמעתי פעם מהרב, שהוא בעיניי משפט מאוד משמעותי. הוא היה אומר על הבבא סאלי. הרב היה מספר עליו הרבה פעמים. היה מאוד כמו בן שלו, בן בית. והיה, הבבא סאלי תמיד חכם גדול, והרב היה מדבר איתו. הרב היה בתחילתו דיין בבאר שבע. היה הרבה סיפורים של הרב עם הבבא סאלי. סיפורים, אני אתחיל, רק אני אומר את הסיפורים, כבר יש לי איזה 100 סיפורים לספר לכם. אבל אין זמן לספר את כל הסיפורים, רק אספר לכם את הסיפור העקרוני. שהוא היה מספר, הבבא סאלי, שלא, רוח קודש מופלאה. ותגזור עומר ויקום לך דברים מופלאים, מופלאים. סיפורים שלא נתפסים בכלל. סיפורים לא נתפסים, זה לא סיפור, סיפור. הרב סיפר שפעם אחת, שאל אותו. היו הרבה סיפורים שהבבא סאלי גזר על מישהו לקום. זה היה נכה, זה היה הוקם. זה לא פעם, פעמיים, זה סיפורים, יש כמה סיפורים. אני שמעתי עדויות, פעם כתבתי ספר לבבא סאלי, שמעתי עדויות מאנשים שהיו נוכחים, וזה לא סיפור אחד, זה סיפור, זה היה שיטה אצלו. פעם הרב אליהו, שאלת הבבא סאלי, אמרו, תגיד, שמעתי שהיה אצלך מישהו, ואמרת לו לקום, וקם, איך עשית את זה? זו הייתה רמת השיחה, כן? ללמוד אני רוצה. אז הבבא סאלי אמר לו, הוא שכח ללכת, זה לא ש... זה לא שהוא לא שהוא יכול, הוא שכח, אני רק הזכרתי לו, והוא נזכר והכל נהיה בסדר. זו הייתה תשובה של הבבא סאלי. הוא רק שכח. פעם הרב שאל אותו, כשהבבא סאלי הגיע לארץ, אז היה שם אחד, שר הממשלה, בא לקחת אותו מנמל חיפה. הוא בא עם אונייה, ועם כל הדברים, לקחת אותו לירושלים. אז אמר לו, אוטו שלך נוסע בשבת? אמר לו, כן, אז אמר, אני לא נוסע, בוא אתה נוסע. לא אמר לו, אתה נוסע, האוטו נוסע. אני נסע באוטובוס. נסע באוטובוס, הגיע זמן מנחה, אמר לו, נהג, מנחה, תעצור. אמר לו, פה זה לא מרוקו, פה זה ישראל, פה לא עוצרים למנחה. אמר, תעצור, אני יורד. עצר, ולא מסע לי, ירד עם כל החבילות, תחשבו, הגיע מחוץ לארץ. התפעל מנחה. גמר התפעל מנחה. שאל איפה יש אוטובוס יוכל, אמרו לי, פה יש תחנה, יש פה אוטובוס. עם כל החבילות, מגיע לתחנה, בא לעלות, בא לשלם, אמרו לו, לא שלם, כבר שילמת. מה? הוא אומר, זה אתה אוטובוס, אתה ירדת. אז אתה לא צריך לשלם עוד פעם. עלה לאוטובוס, האוטובוס הוא לא צריך לנסוע. מה, נקסה? האוטובוס, שהוא ירד ממנו, לא צריך להמשיך לנסוע. התקע בתחנה. אמר לו, בבא סאלי, סע! אמרו לו, לא מניה, אמרו לו, סע! מניה, נע. אז אבא שאל אותו, ובא שאל לי, מה עשית? איך עצרת אותו? ואיך הנעת אותו? הוא אמר לו, רק שכח להניע, רק הזכרתי לו. זו הייתה התשובה. רק שכח, רק הזכרתי לו. זו הייתה תשובה של הבבא סאלי. אבא היה אומר לבבא סאלי, משפט מדהים, מדהים, מדהים. אני לא הבנתי אותו, רק לקח שנים להבין אותו. הוא אומר, אנחנו בדור שבו היה בבא סאלי. מה הפירוש? יש במה כתוב על הלל הזקן, שפעם אחת ישבו חבורה של חכמים, ויצאה בת קול ואמרה, יש פה אחד שראוי שתשרה עליו שכינה, אלא שאין דורו זכאי לכך. הדור שלו לא זכאי לכך שתשרה עליו שכינה. לכן לא שורה עליו שכינה. זאת אומרת, שכינה ששורה על בן אדם, זה ביטוי למצב הרוחני של הדור. אוקיי, נחזור למשפט. אנחנו בדור... שבו הבבא סאלי חי. פירוש? פירוש? אנחנו דור זכאי. אנחנו דור של הארת פנים. לכן הרב היה אומר, כל אחד יכול להיות בבבא סאלי. הוא היה חוזר על זה, אני שמעתי את זה, לא יודע, 100 פעמים בערך. אומר, כל אחד יכול להיות בבבא סאלי. אם לא בבבא סאלי, אז כמו בבבא סאלי. היה חוזר על המשפט הזה, כמו שם בנוסח הזה, תמיד, תמיד בכל איזה הילולה של הבבא סאלי, הוא היה מספר קודם כל איך הוא צמח,
קצת מויפטים, ומסיים במשפט הזה. אז אנחנו בדור, בנות, אנחנו בדור שהיה הרב אליהו, אנחנו בדור שהיה הרבי מחב"ד, בדור שהיה בבא סאלי, בדור של צדיקי עליון כאלה. אנחנו בדור, דור זכאי. ובדור כזה כל אחד וכל אחת יכולים להיות במדרגות האלה. אז אני מאחל לכם שתזכו להיות, כן, ככה. בהצלחה.